השבוע לפני 25 שנה, ב-29 בנובמבר 1947, בשעה 3:30 אחר הצהריים לפי שעון ניו יורק, החליטה העצרת הכללית של האומות המאוחדות על סיום המנדט הבריטי בארץ ישראל ועל חלוקת הארץ למדינה עברית, מדינה ערבית ואזור בינלאומי שיכלול את ירושלים וסביבתה הקרובה. תחילתו של שבוע זה עמדה כאמור בסימן ההצבעה הגורלית של האומות המאוחדות. הוויכוחים נסתיימו. מניעת הקולות החלה. Abstention. Australia. Yes. Belgium. Yes. France. Yes. South Africa. Yes. Soviet Union. Yes. זה התחיל בתנועת תחייה לאומית, בעלייה חלוצית, ביישוב שממות, והגיע לשיא במאבק ובמרי נגד השלטון הבריטי, שלחם בעלייה היהודית, שכלה רבבות מניצולי השואה במחנות מעצר. בעד חלוקת ארץ ישראל והקמת מדינה יהודית ומדינה ערבית, 33 מדינות, 11 מתנגדות, 10 לנאות, אחת נהדרת. כל הלילה נמשכה השמחה. בתל אביב חגגה הבוהמה בקפה קסית. משוררים, סופרים ושחקנים נשאו ברכות והשיקו כוסות. לא הייתי שותף לתרועה הגדולה של היישוב בנובמבר 1947. הייתי אחוז דאגה עמוקה לשלומנו וקיומנו. לא היו לי כל אשליות לגבי יום המחרת. דעתי שהלילה תהיה לנו מלחמה. וידעתי שלנו אין נשק, אין לנו צבא. והם באים שליחים של 30 מיליון איש. לכן לא השתתפתי בכל התנגים והריקודים והשמחות האלה, גם עוד לפני זה, אבל בייחוד אז כשזה התחיל. ארצנו הקטנטונת. אותה שנה היו בארץ ישראל כמיליון ערבים ו-650 אלף יהודים. תל אביב מנתה כמעט רבע מיליון תושבים. השלטון הבריטי הטביע חותמו, ומכנסי חקי קצרים היו אופנה מקובלת. תודעת הויטמינים הייתה עירה. ובהר הצופים בירושלים התנהלה בצד הלימודים פעילות ספורטיבית עירה. העיתונים היו מלאי תצפיות וציפיות. בגרוש היה עדיין חור, ועם לירה בכיס אפשר היה לעשות חיים משוגעים. את היחידה שלי, ארצנו הקטנטונת, ארצנו הקטנטונת. חיים פחות משוגעים עשו באותו שבוע אלה שהחלו לאייש את העמדות שבגבולות הערים. הילד ארצנו. נשקם הוצא מן המחסנים החשאיים, אלה הסליקים של ההגנה שנמצאו במסתרי גגות ובמעמקי האדמה. עברו עוד חודשים עד שנראו מטוס של ממש, טנק או תותח.
מצבת הנשק של כל שלוחות הגדה הסתכמה ב-10,673 ערבים. 180 מכונות יריעה, 775 מקלעים, 3,500 תת מקלעים, 84 מרגמות של 3 אינצ'ים, 672 מרגמות של 2 אינצ'ים, 94,000 רימוני יד. באותה שנה, שנת 1947, הסתכם התקציב הביטחוני שהונק לארגון הגנה על כל שלוחותיה ב-770,000 לירות. למותר לציין כי באותו עת לא היה ברשותנו אף תותח אחד, אף טנק אחד, אף כלי שיט מלחמתי אחד, אף למטוס קרב אחד. כבר למחרת היום פתחו ערביי ארץ ישראל באש. אוטובוס אגד שנסע מנתניה לירושלים הותקף על ידי כנופיה ערבית בכביש פתח תקווה לוד. 7 מנוסיו נרצחו. היו אלה הקורבנות הראשונים של מלחמת העצמאות, הקרויה גם מלחמת הקוממיות. ב-1 בדצמבר הכריז הוועד הערבי הלאומי העליון על שביתה כללית ל3 ימים במחאה על החלטת האום. כוחות המגן נערכים. בימים הקרובים עתידים להיקרא אל הדגל אנשי חי"ש של ההגנה, הרזרבה של הפלמ"ח ואנשי החי"ם. מאוחר יותר יורחב הגיוס. למחרת העלו פורעים ערביים באש את המרכז המסחרי בירושלים. חנויות יהודיות נפרצו ונבזזו לנגד עיני כוחות הביטחון, בלי שהללו ינקפו אצבע למנוע את ההשתוללות והביזה, ומבלי שיניחו לאנשי ההגנה להיכנס לאזור. ב-3 בדצמבר החלו הערבים לתקוף בגבולות תל אביב-יפו. 4 יהודים נהרגו ועשרות נפצעו. במשך שעות התנהל קרב בעיר העתיקה בירושלים. ב-4 בדצמבר תקפו ערבים את קיבוץ אפעל ליד תל אביב. באותו יום הציע המפקד הצבאי הבריטי בדרום הארץ לפנות 14 יישובים עבריים מתוך אלה שהיו אז בדרום הרחוק ובנגב. למחרת הצליחה אוניית המעפילים של ההגנה, הפורצים, להנחית 170 עולים בחוף תל אביב ולחמוק חזרה ללב ים מבלי להיתפס. המערכה על דרכי התחבורה הייתה השלב הראשון והקריטי בחודשי המלחמה הראשונים. הערבים הפנו את עיקר המאמץ להחנקת עורקי התחבורה. הם לא התקשו בכך. מרבית הכבישים הראשיים וחלק ניכר מכבישי הגישה עברו בתחום יישוביהם. יעד ראשון היה אוטובוס של אגד שנסע מנתניה לירושלים. לא הרחק משדה התעופה לוד הותקף ו7 מנוסעיו נהרגו. החלה תקופת השיירות, ובעוד הן נוסעות חשופות נעשו הכנות לשריון אוטובוסים ומסעיות. 3 ימים בלבד לאחר החלטת האום פרץ המון ערבי אל המרכז המסחרי בירושלים. ביום ראשון בשעות הבוקר המוקדמות ניגש אל ביתי ערבי וזהיר אותי שלא לבוא לבית המסחר שלי במרכז מסחרי כי תהיינה מאורעות. באותו יום הוצתו ונשדדו 40 חנויות יהודיות. אנשי ההגנה ומכוניות כיבוי שחשו למקום נעצרו על ידי הבריטים. הפורעים הערבים הוסיפו להשתולל באין מפריע. כוחות הביטחון הבריטיים לא התערבו במתרחש. ניתן האות למשטר התוהו ובוהו שהנהיגו השלטונות הבריטיים מכאן ועד ליציאתם את הארץ. במשך כל היום עד שעה 18:00 לא ניתנה לנו שום אפשרות לגשת למרכז מסחרי, ורק בשעה 18:00 הוכרז על עוצר, ואז רובם של כל הסוחרים של המקום באנו בשביל להציל מה שהיה אפשר. ראינו שריפות בכל החנויות היהודיות בעיקר. ממולי החנות של קלדרון שהיה בה הרבה סחורות נשרפה כליל, ואצל רקובר בית מסחר לדברי מקולת הייתה השריפה כללית. בעצם זה היה לילה מאוד קשה, אפילו
לעבוד בשביל להציל את הסחורה, זה היה קשה, כי היינו צריכים רק לקשור בטפחות רטובות באף כדי שנוכל לעמוד במקום. בתגובה על הפרעות במרכז המסחרי, העלו אנשי אצל באש את הקולנוע הערבי רקס. החלטת המאוד נוחדות של עצמה לא היה בהגנה בפני הסכנות הציעות לנו. אמרתי אז, שאף כי לא עבר זמן הנפלאות, הרי גם זמן התוקפנות טרם עבר. חזרתי והזהרתי מפני האשליה המתוקה, כי מעתה ואילך יהיו החיים כולם ששון ושמחה. הצעירים נקראו אל הדגל, רובם נענו. טרם היו אמצעים ממלכתיים רשמיים לחייבם לכך. לשחות הגיוס המו, מסעיות עמוסות מגויסים יצאו אל מרכזי האימונים. הם יצאו מן המחתרת אל אור היום. חזות חיילית טרם הייתה להם, אבל עד מהרה הוכיחו שאף כי לא היו חיילים לכל דבר, לוחמים היו.